השיר הזה מתחיל כאן בסניף בנק למאיה לא סלום ותמיד מסומן השביל הזה מתחיל כאן חוצה את העיר באוויר בין הבתים יוצא לאור אל חיים חדשים לך עליו עלה עליו עכשיו לך עליו למה את מקלקלת לי, אחותי? אז רגע, אני רוצה לשאול מה שמך ובת כמה את? אני רומה, ואני בת 18 וחצי, גרה בראש העין, ואני עושה עכשיו שנת שירות בגרעין איתן. איזה יופי. תשמעי, רומה, אני התלבטתי אם להסתובב או לא. מה שלי קצת הפריע זה הסלסולים שהם לא היו במקום. ואני לא מאמינה שאני אומרת דבר כזה. אוקיי. הרגשת יותר כששר בלי הסלסולים. יש לך משהו חם בכל... שלומי, תירגע. התחלת, אה? כן. יש לך משהו חם בכל, את... יש בך אמת, ואני אוהבת את זה. ואני רוצה שתהיי בנבחרת שלי. אני מתרגשת. תשמעי, יש לך פה, את יודעת, אליפות העולם. זה גם בחירה קשה גם, זה גם שלומי וגם שרית. היפה והחנון. אני החנון? היא יפה. אבל זכית, כאילו, איתנו קודם כל, אבל עכשיו... אתם מבלבלים. אני יכול להגיד לך שאם שלומי הסתובב לך על הוואן, הוא שמע מעיט מהשיר והוא הסתובב, אז אני יכול להגיד לך שהוא כל הלב שלו שם. מצד שני, הבחירה של שרית הייתה, נראיתי אותה נורא אמיתית. היא חשבה, והיא לא ישר לחצה, היא הסתכלה, היא בדקה, ומכיר את שרית. ממש עזרתם לי עכשיו. נו, תעזרו לה. שאני אבחר לך? רוצה שאני אבחר מישהו? לעזור לך? מי נראה לך? אתה כבר עזרת לה. מי נראה לך? הופה. אתה רגיד את באמת. יש לי הפעם באמת דעה, זה לא סתם. עכשיו מה שהוא אמר לך, תספו. טוב, אני חושבת שיש לי כיוון. שאלה. שלומי. וואלה. אוי, מבואי לכם לא. האמא השנייה מאוד תשמח בטוח. עם הארצה הגדולה שלו. עם הארצה הגדולה שלו. סליחה, שרית. את מדהימה עם חולה. תודה, גם את. תודה. כן, הכל בסדר.